איגוד בני הישיבות עכו, ברוכים הבאים לבין הזמנים ניסן תשפ"ד. תודה רבה לרב דוביד היקר ולמנהיגן שלנו רב דוד בן סל, האיש של העדה. איזה כיף לראות לבחורי ישיבות, התגעגענו לכם. 6 חודשים של געגועים לבחורים היקרים של עכו שמחזיקים את העיר, מחזיקים את העולם. דבי, אני רוצה להגיד תודה רבה לדוד בן סל, חבר מועצת העיר עכו. איפה המחיאות כפיים? תכניסו אותו לתוך המעגל.